שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של העימות. אנחנו נמצאים כאן בירושלים, בגן הפעמון, איזה מקום יפהפה ומזג אוויר נהדר. אנחנו שמחים שאתם איתנו. איזה תוכנית יש לנו היום? סוגיות באמת סופר מעניינות, גם פסקת ההתגברות של לשעבר שקד, גם נרצה לדון קצת בנושא של הסיוע ללבנון, וגם לכינוח נדבר קצת על צביון השכונות המעורבות בירושלים. אבל ניתן לכם טיפה לחכות, ואנחנו נתחיל עם הסוגיה הראשונה שלנו להיום, סוגיה של פסקת ההתגברות של חברת הכנסת שקד, שרת המשפטים לשעבר, שמעוררת מחלוקת בקרב הימין. הבאנו שני אישים מאוד מכובדים, שאני בטוח שכולכם מזהים, עורך דין שמחה רוטמן ועורך דין זיו מאור. אנחנו תכף נשמע מה דעתם של כל אחד מהם, ולפני זה אנחנו כמובן מזמינים אתכם להיכנס כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, להתחיל להיערך, להצביע ולהשפיע ולהגיד מה דעתכם לגבי פסקת ההתגברות. אבל בואו נכיר קודם כל את החברים שהגיעו. זיו, מה שומך? אהלן, אהלן. בוא, אז אתה יודע, לאלו שעדיין לא מכירים אותך, בוא תציג את עצמך טיפה לצופים. אגודה לזכות הציבור לדעת, ארגון שאני עומד בראשו בשנים האחרונות, עוסק בעיקר בביקורת תקשורת, בהפחתת המעורבות הממשלתית בתחום התקשורת, ולאחרונה התחלנו פרויקט חדש להגביר את המודעות לבעיה של האימפריאליזם השיפוטי וההפיכה השיפוטית בתוך מפלגת הליכוד, מול חברי הכנסת והשרים של הליכוד, וזה עיקר הפעילות בשבועות האחרונים. הבנתי אותך זיו, אז אני ממש מצפה לשמוע מה יש לך לומר. שמחה, מה שלומך? בסדר, ברוך השם. בוא, גם אתה, למעטים שלא מכירים, בוא תציג את עצמך לצופים. אני היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. אנחנו בשמונה השנים האחרונות מנסים, לא רק בליכוד, לכל המפלגות, אבל ברוך השם רואים גם בתחומי החקיקה, גם במחקר, גם ברשתות החברתיות ובתקשורת, לנסות להסביר את הבעיה של האקטיביזם השיפוטי, ובכלל את העובדה שבמדינת ישראל הכוח לנבחרי הציבור הוא בחסר. הבנתי אותך, נראה לי שיהיה פה אימות סופר מעניין. אני מקווה שאתם כבר נכנסתם לאתר ולאפליקציה והתחלתם להיערך להצבעה. זיו, אני רוצה להתחיל איתך, 90 שניות קודם כל להסביר מה עמדתך בנוגע לפסקת ההתגברות לצופים בבית, בבקשה. טוב, אז בכל מה שקשור למלחמה למען הדמוקרטיה הישראלית וההתגוננות החיונית שלה מפני השופטים שלוחי הרסן, שמחה הוא המורה שלי. כל מה שאני יודע, למדתי ממנו, אבל בנקודה הזאת אני מרשה לעצמי לחלוק עליו. לא מתקנים את מה שלא מקולקל. לפי החוק הרגע לבית המשפט אסור בשום פנים ואופן לבטל חוקים. זה החוק הנוכחי. כל מה שצריך זה ששופטי בית המשפט העליון יתחילו לקיים את החוק, ולא שהכנסת כמגננה תחוקק חוקים כדי לשמר ולהגן על המצב הקיים. פסקת ההתגברות והרציונל של התגברות על הפיכות שיפוטיות של שופטים, הרציונל הזה מניח שלשופטים כבר קיימת הזכות לבטל חוקים, והזכות הזו לא קיימת. זו זכות שבית המשפט, איך אומר שמחה, גנב אותה כפירת משפטי מהאזרחים בישראל, מנבחרי הציבור בישראל. כל מה שצריך זה שנבחרי הציבור ישנסו מותניים ולא יחוקקו, פשוט יקיימו את החוק, פשוט יכריזו כאשר בית המשפט נותן פסק דין לא חוקי, וכל פסק דין שמבטל חוק הוא פסק דין לא חוקי. כאשר הדבר הזה קורה, יכריזו נבחרי הציבור שלנו כי לאחר כבוד לא מצייתים לפסק דין לא חוקי. במקום לחוקק חוקים שיתנו לבית המשפט עוד פתח לפרש, עוד פתח לסכל את רצון הציבור, כי כל צעד שעשו נבחרי הציבור לכיוון הזה, זה מה שקרה בסופו של דבר. במקום לחוקק עוד חוק, פשוט שיעמדו על הפודיום ויכריזו לציבור, לפקידים שאמורים לבצע את החוקים הללו, פסק דין לא חוקי לא יקוים. זו פסקת התגברות האמיתית. תודה רבה לך זיו, באמת דברים שכבר מעוררים מחשבה. שמחה, אני רוצה עכשיו לשמוע אותך, 90 שניות ראשונות לצופים בבית, בבקשה. טוב, אז אני כמובן לא יכול להתווכח עם זיו, אבל אני אעשה את זה בכל זאת, מה לעשות. העניין של פסקת התגברות, זה נכון שבמצב החוקי, אני מסכים לחלוטין, הייתה גניבה, הייתה גזלה, אבל אנחנו יודעים שלמרות שיש גניבה וגזלה, התורה אומרת, והשיב את הגזלה אשר גזל, צריך שיהיה כתוב במפורש שצריך להחזיר את הגזלה. כלומר, העובדה שהדבר נגזל, לא אומר שאנחנו יכולים עכשיו לשבת בחיבוק ידיים ולהגיד, אנחנו לא מכירים במציאות. אם היינו נמצאים היום בשנת 95, בזמן אירוע הגזלה, בזמן פסק דין בנק המזרחי, אני חושב שהייתי מסכים עם זיו לחלוטין, אבל מאז חלפו הרבה שנים שבהם הכירו כל רשויות השלטון דה פקטו בביטולי החוקים. היום אנחנו יודעים שהביטוח הלאומי מחלק קצבאות לפי כפי שפסק בית המשפט העליון ולא לפי איך שקבע החוק. אנחנו יודעים שערוץ 7 לא משדר, למרות שיש חוק שמכשיר אותו. אנחנו יודעים שמתקן חולות נסגר, למרות שהחוק מקים אותו, כי מה לעשות?
אלו כללי המשחק, לא שאני מסכים, מי שגנב אותם מלכתחילה גנב, אבל אנחנו צריכים לעשות פעולה אקטיבית כדי להחזיר את הכוח לנבחרי הציבור. פסקת התגברות יש לה שני צדדים, צד אחד מאוד מאוד חשוב, מה עושים אם חלילה בית המשפט מבטל חוקים, אבל הצד שחשוב לא פחות, שגם הוא נמצא בהצעת החוק של שקד, אני חושב שהייתי עושה אותו אולי טיפה יותר חריף, אבל ודאי זו התחלה טובה, שקביעה מפורשת שרק ברוב של שופטי בית המשפט העליון ניתן יהיה לבטל חוקים. הדבר הזה שהיום בעצם כל הרכב יכול לבטל חוק בכל הערכאות, חייב להיפסק. תודה רבה לך, שמחה. מה אתם אומרים בבית? אני כבר, נראה לי, כבר התחלתי להתבלבל, אבל אני מקווה שאתם כבר מתחילים להצביע ולהשפיע. מעניין מי שכנע אתכם, אנחנו גם רוצים לראות את זה בתגובות שלכם. זיו, אני רוצה לחזור אליך. אתה שומע מה אומר כאן שמחה, והוא אומר, תשמע, בסדר, בסופו של דבר, כביכול, זה לא מעוגן עדיין בחוק ששופטים יכולים לבטל חוקים, אבל בו כולנו רואים מה קורה במדינת ישראל בשנים האחרונות, ובתי המשפט ובית המשפט העליון עושה מה שהוא רוצה, אם תרשה לי לומר, הם מבטלים חוקים גם ככה, אז מה אכפת לך שהשורה הזאת תהיה כתובה בחוק או בפסקה שאמורה בסוף של דבר לשרת אולי את הציבור הימני ולתת לכנסת אפשרות להיות עליונה לרשות השופטת? אז ראשית, גם כאן אני מסכים עם שמחה ואני לא מתעמם, זה ברור לחלוטין ומובן לחלוטין שכל המערכות בישראל בניגוד לחוק מתנהגות כאילו לבית המשפט יש סמכות לבטל חוקים. אני גם מסכים איתך שצריך להכריז על כך שהדבר הזה מפסיק להתקיים, השאלה היא מי מכריז ואיך, התשובה היא הציבור באמצעות נבחריו, והדרך היא פשוט להכריז, זה החוק ועליו אנחנו עומדים. למה אני מתנגד לחקיקה, אתה שואל? משום שמי ש... איך אמר פעם אריה דרי? גם אם יחוקקו את עשרת הדיברות כחוקה של מדינת ישראל, אני עדיין אתנגד כל עוד אלה השופטים שיפרשו אותה. כל חוק נתון לפרשנות הרדיקלית והמופרכת והדקונסטרוקטיבית של בית המשפט העליון. אם אתה מחר אומר שיש מנגנון מאוד ספציפי כיצד שופטים יכולים לבטל חוק, אז בית המשפט יתמקד במילה מבטל ויגיד לו, לא, רק כאשר אני מכריז על בטלותו של חוק, נדרש רוב מיוחד. אבל כאשר אני מכריז שחוק אינו תקף, לא נדרש רוב מיוחד. זו צורת חשיבה, צורת פרשנות, צורת מניפולציה לשון החוק שכל כך מוכרת לנו המשפטנים הצורה שבה המערכת מתנהלת. ויותר מזה אני אגיד לך, יש חוק שנקרא חוק יסודות המשפט 1980. החוק הזה אומר דבר מאוד מעניין, הוא אומר שכל פעם שיש לקונה בחוק, לקונה זה מצב שבו החוק לא אומר מה התשובה המשפטית לשאלה מסוימת, צריך ללכת למורשת ישראל. והדבר השני שאמר החוק הזה ב-1980, בפעם הראשונה ב-1980, לא נעזרים יותר במשפט הבריטי. מי שכתב את החוק הזה, מי שחשב עליו, זה היועץ המשפטי לממשלה באותו זמן, אהרון ברק. כמה שנים אחר כך, החוק הזה מגיע לפתחו של השופט בית המשפט העליון, אהרון ברק, יש את החוק שהוא עמל על ניסוחו כיועץ משפטי לממשלה, והוא אומר, הוא אומר דבר כזה, הוא אומר קודם כל לגבי סעיף 2, תודה רבה כנסת יקרה ששחררת אותי מעול המשפט הבריטי, עכשיו אני יכול לעשות משפט ושווה מכל מקום אחר. לגבי הסיפור הזה של מורשת ישראל, אז עקרונות היושר, המורשת והשלום של מורשת ישראל הם עקרונות זכויות אדם אוניברסליים, ולכן אני לוקח את ההיקש ואני לוקח את המשפט המשווה מאיפה שבא לי, ולא רק ממורשת ישראל, השוט, הפוסקים, ים ההלכה, נשארו להעלות אבק במדף ולא מופיעים בשום מקום בפסקי הדין שלנו. שמחה, זה בדיוק מה שבית המשפט יעשה אם תעבור פסקת התגברות. הוא יגיד לכנסת, תודה רבה שהסמכת אותי לבטל חוקים, אבל לגבי הסיפור הזה של הביטול, אפס, אולי בפעם אחרת. הבנתי אותך, זיו, באמת משנה מאוד מאוד סדורה, ואחרי כל הדברים שאמרת, אני רוצה לתת לך, שמחה, להגיב, ולתת לכם מה שנקרא לדבר, ממש דיון מרתק, בלי הפרעה שלי. אני משאיר אתכם לבד כמה דקות, כמה שתוכלו וכמה שהזמן יאפשר לדבר על הסוגיה הזו, ואתם בבית, כמובן שהתפקיד שלכם הוא התפקיד הכי חשוב, אנחנו רוצים לשמוע מה דעתכם בנוגע לפסקת ההתגברות, אנחנו רוצים את ההצבעות שלכם, אנחנו רוצים את התגובות שלכם, אל תשאירו אותנו במתח. רבותיי, הבמה שלכם, בבקשה. טוב, אז זיו, אני מסכים איתך כמובן, בית המשפט יעוות כל חוק, והוא עושה זאת, הוא עושה זאת בתחומים רבים, ולכן התפקיד של המחוקק שמכריז, אני שוב מסכים, המחוקק צריך להכריז בשם הציבור בישראל, המשחק נגמר. מעכשיו אתם לא יכולים לבטל חוקים, ואם אתם יכולים, אתם יכולים בתנאים שאני קבעתי לכם, ואני מגדיר עבורכם את גבולות הגזרה. גבולות הגזרה יכולים וצריכים להיות ברורים. אני מניח שבית המשפט יפר אותם, אבל מה שחשוב יותר מזה שבית המשפט יפר או לא יפר, זה שכל אדם יוכל לזהות את ההפרה. כי מה שקורה, כאשר בית המשפט מסמנים לו קווים ברורים, והנבחרי הציבור, למרות שפעמים רבות הם ניסו לעשות זאת, פעמים רבות עוד יותר, הם הציבו קווים לא ברורים ועמומים, או פחדו ברגע האחרון, או ניסו ברגע האחרון להתפשר עם עצמם ועם בית המשפט, ולא עשו זאת. ברגע שיוצב קו ברור, כאשר בית המשפט יפר אותו, כולנו נראה זאת. עכשיו, הדבר הזה שכולנו נראה זאת, הדבר הזה יגרום לכך, לאחת משתי אפשרויות. או שבית המשפט ידע, כמו שהוא ידע בעבר, ואם אני אעשה קצת קידום עצמי בספר שלי בסוף, כאשר המערכת הפוליטית מציבה
היווה קו ברור, בית המשפט הרבה פעמים נסוג, ראינו את זה בעניין פסילתו של בנימין נתניהו אי-פסילתו של בנימין נתניהו מלהיות ראש ממשלה, כן, וכאשר מסמנים קו מספיק ברור, בית המשפט נסוג, אפשרות אחת, ואם בית המשפט לא נסוג, אז, והוא אומר כלפי כל העולם, אני מצפצף על חוק היסוד, הוא חותר תחת מקור הסמכות שלו. אם זה יגרום לו להרתעה, מצוין. אם זה יגרום לו להנישה, אז מצוין. אבל בסופו של דבר, מרבית האנשים לא מבינים את הוויכוח שלנו. נכון, וזו בדיוק הנקודה. מרבית האנשים חושבים שבית המשפט פוסק בהתאם לחוק. זה אם אתה שואל בן אדם פה ברחוב, תעצור אותו. האם בית המשפט העליון לפי מה הוא פוסק? אני חושב שהבחירות האחרונות, שמחה, שלוש מערכות הבחירות האחרונות היו בדיוק על השאלה הזו. האם אנחנו דמוקרטיה, או האם אנחנו פלוטוקרטיה של פקידים ושופטים, והציבור הכי חד משמעית, וזה אומר שכאשר לדוגמה היועץ המשפטי לממשלה מגיש כתב אישום נגד ראש ממשלה, הציבור לא מאמין לו, הציבור לא מאמין שנתניהו לצורך העניין באמת עבר על החוק ברמה שאמורה למנוע ממנו את היכולת לכהן. עכשיו, לגבי האמירה שלך, הציבור יבין, בית המשפט חותר תחת מקור הסמכות שלו עצמו. ההבדל בין נבחרי ציבור לבין שופטים, זה שלשופטים אין תום כהונה. יש להם את כל הזמן שבעולם להעביר את התהליכים שלהם לאט. העתירה שקראה למנוע מנתניהו להתמודד לראשות הממשלה, לא התאימה למועד המסוים הזה כדי לקחת עוד צעד קדימה בהפיכה, כי כולם ראו. אבל פסק דין אפור הבא, פסק דין משעמם ההוא, בנקודה הבאה שבית המשפט יוכל לנגוס בעקרונות ובקווים הברורים שנבחרי הציבור מציבים לשופטים, בלשון משעממת ואפורה, שתרדים את כל הציבור שאיננו בקיא בפרטים כמונו, בית המשפט יעשה את זה והוא ימשיך לעשות את זה. עכשיו אני אקח צעד אחד קדימה. מה אם במקרה המסוים הזה, תחקק לפסקת ההתגברות בחוק יסוד, ובית המשפט יבטל אותה, כמו שהוא מבטל חוקים, וכמו שהוא כבר קבע שבאופן עקרוני, קיים דבר כזה שנקרא דוקטרינת התיקון החוקתי הבלתי חוקתי, יבוא בית המשפט ויגיד לא, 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 לא. היכולת של בית המשפט לבטל חוקים ללא פיקוח מצד הכנסת, היא אבן יסוד מיסודות השיטה שלנו. מה יקרה אז? התשובה היא מאוד ברורה. יש גרף מאוד, מאוד עצוב. מצד אחד אנחנו רואים, וזה אולי קצת משמח, שהאמון בבית המשפט העליון יורד עם השנים. זה נכון. וגם מה שבית המשפט העליון מקבל היום, הוא בעיקר מקבל מצד פוליטי מסוים, והוא מקבל אותו שלא ביושר. אם אנשים היו באמת יודעים, והחשיפות של קלמן מראות ודברים כאלה, אם אנשים היו באמת יודעים עד כמה בית המשפט לא ראוי לאמון, גם המספרים האלו היו יותר נמוכים. אבל יש גרף שני שהוא מקביל לו, וזה האמון בנבחרי הציבור ובכנסת. הוא עדיין, לצערי, יותר נמוך מהאמון בבית המשפט העליון. ולכן, כל זמן שזה יהיה הגרף, נבחרי הציבור לא יוכלו לעשות את הצעדים החיוניים והכרחיים שנדרשים בשביל לתקן את הבעיה שאתה מצביע עליה. את הצעד החיוני והכרחיים יכולים לעשות שמחה מחר בבוקר. הם יכולים, כי אין להם לגיטימציה ציבורית. בוודאי שיש. השאלה היא איזה נושא לא מצייתים. לצערי, כמעט ותם לנו הזמן, אין מה לעשות תמיד. הזמן אף פעם לא מספיק לכל מה שאנחנו רוצים, אבל בכל זאת שאלה ממש נשתדל לקצר, כל אחד מכם, ולאחר מכן ניתן לכם גם לסכם. זיו, אני בכל זאת אולי רוצה לפנות אליך. אתה יודע, החוק הזה, או הפסקה הזו באמת אולי לא מושלמת, אולי רחוקה מאוד משלמות, אבל אולי בכל זאת מדובר על איזושהי התקדמות מהמצב הנוכחי כיום. אתה לא חושב ככה, שמחה, לא צריך טיפה אולי לשכנע אותך? לא, היא התקדמות לאחור, היא נסיגה. למה? משום שכרגע החוק לא מאפשר לשופטים לבטל חוקים, והמנגנון שמוצע שם בפעם הראשונה נותן לבית המשפט את הסמכות המפורשת לבטל חוקים שכרגע לא מוקנית לו. ומהסעיף השני שמסמיך את הכנסת לעקוף את בית המשפט, בית המשפט והפקידים שאפקטיבית נמצאים תחתיו ולא תחת הממשלה, פשוט יצפצפו עליו. הבנתי אותך זיו, תודה. מיד אני אשוב אליך על מנת שתוכל לסכם. שמחה, אני רוצה גם שאלה קצרה לסיום אליך. למה לנו להסתפק במועט? יש לנו עכשיו ממשלה חדשה, לא אותה ממשלה שהייתה לפני כן, ואולי אנחנו צריכים טיפה לחכות, לא ישר להעביר את הפסקה הזו, אולי צריכה לעבור באמת מקצה שיפורים, ואז להעביר. למה אנחנו צריכים כל כך למהר אם יש את השורה הזו? טוב, אז א', לא סותר, כלומר, אתה יכול לקבל עכשיו פסקת התגברות ברמה נמוכה, ובעתיד, אם זה לא יספיק או אם זה יספיק, לקבל פסקת התגברות או קביעה שהיא כמובן אידיאלית ביניי, היא קבעה באופן ברור ומוחלט שבית המשפט לא יכול לבטל חוקים, כפי אגב שכתוב בחוקות מסוימות בעולם וכדומה, זה ודאי יותר טוב. אבל לצערי, רוב הציבור לא שם. יכול להיות שזיו חושב שכן, אני חושב שלא, אני גם בעיקר, רוב חברי הכנסת לא שם. ראינו כאשר יולי אדלשטיין, יושב ראש הכנסת, התייחס לפסיקה שניתנה באמת בחוסר סמכות וחרגה מכל קו אפשרי של בית המשפט העליון הישראלי, גם בהשוואה בינלאומית, הוא סרב גם בתוככי המחנה הנקרא לו ימני שמרני, שמעת הקולות שמבקרים אותו. אנחנו, אם היו לי 61 ח"כים כמו זיו מאור, הייתי אומר מצוין. הבנתי אותך, אני מיד אשוב אליך על מיד שתוכל לסכם. נותרה לנו ממש דקה אחרונה לכל אחד מכם שיוכל לשכנע את הצופים בבית, אתם
יש לכם דקה אחרונה באמת להצביע, להשפיע ולהגיד מי שכנע אתכם יותר. זיו, אנחנו נתחיל איתך שוב. 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות לצופים בבית, בבקשה. העיקרון הוא פשוט. ברגע שבית המשפט שם מעצמו מעל החוק, אין חוק שיכול לו. אין חוק שיכול לנצח את אהבת הכוח הבלתי מרוסנת והבלתי מוגבלת של השופטים בישראל. הדרך של המחוקקים לפעול היא פשוט לפעול מחוץ למסגרת החוק. השופטים בניגוד לחוק לקחו לעצמם את החוק לבטל חוקים. נבחרי הציבור, חברי הכנסת והשרים יכריזו שהזכות הזו פקעה ופשוט לא יקיימו פסיקות לא חוקיות. תודה רבה לך, זיו. אותו הדבר, שמחה, 30 שניות אחרונות בהחלט לצופים בבית, בבקשה. אני מסכים שהפתרון של זיו הוא מצוין, אבל כדי שנבחרי הציבור יעזרו את האומץ לעשות את הפתרון הנפלא הזה, וגם יקבלו לכך גיבוי ציבורי, חייבים שהקווים, הפאול שבית המשפט עושה, יהיה מאוד כיוונים, כדי שהנבחרי הציבור יקבלו את הלגיטימציה הציבורית לפעול כפי שזיו מציע. פסקת ההתגברות עושה בדיוק את זה. תודה רבה לך שמחה ותודה לך זיו, באמת אני שמח שיכלנו לארח אתכם כאן איתנו. זהו חברים, סיימנו את האימות הראשון שלנו להיום, אבל ממש לא סיימנו. מיד אחרי הפסקה קצרה נחזור אליכם עם סוגיה סופר מעניינת וסופר מעוררת עדים, אתם יודעים, לגבי סיוע למדינת לבנון, אבל כאמור הפסקה קצרה ומיד נשוב אליכם. חזרתם אלינו, תוכנית האימות כאן בגן הפעמון בירושלים, ואנחנו עם הסוגיה השנייה להיום. הסוגיה הזו, סוגיה באמת שמעוררת הרבה מאוד מחלוקות ברשתות החברתיות, ובכלל, כולנו היינו עדים לפני מספר ימים לאסון או לחורבן שקרה שם בבירות, הפיצוץ האדיר שהיה שם, ולאור הבלגן שקרה שם ולאור האסון ההומניטרי, באמת היו הרבה מאוד מחלוקות, האם מדינת ישראל צריכה לשלוח סיוע למדינת לבנון ולבירות, שהיא כאמור מדינת אויב, או שמצד שני אנחנו באמת צריכים להבין את זה שמדובר פה עם אנשים שמה שנקרא באים לאורגנו, ואנחנו צריכים לתת להם להסתדר בעצמם. הבאנו שני אורחים שיבואו וידברו ונסו לשכנע אתכם, האם מדינת ישראל צריכה לתת סיוע הומניטרי למדינת לבנון. אז בואו נכיר אותם. תמיר, מה נשמע? בסדר, מה שלומך? בסדר גמור, בוא לצופים שלא מכירים אותך עדיין, בוא תספר טיפה מאיפה אתה מגיע אלינו. תמיר דורטל מירושלים, מורה ומרצה במכינות הצבאיות, ויש לי גם פודקאסט שנקרא על המשמעות. הבנתי, אז טוב שאתה איתנו כאן, מיד נשוב אליך. אבי, מה שלומך? מצוין, הולך ומשתפר. יופי, נהדר, בוא תספר טיפה על עצמך, מאיפה אתה מגיע אלינו. אני מגיע כרגע מכפר סבא, גר ברמת השרון, אני יור מפעלי מרום FGP, ייצור יבוא ושיווק. אני סגן יו"ר לשכת המגשרים בישראל, אני חבר הנהלת ארגון הדוברים ויוצאי התקשורת. בעבר הייתי חבר מרכז בתנועה כשהמרכז היה 600 איש. תנועת הליכוד. תנועת הליכוד, כן. אז עוד היה גחל. וגם בעוונותיי רצתי לכנסת ה-17. עם מיכאל קליינר, הייתי מקום שלישי בתנועת החירות המחודשת. ממש המון המון עשייה מאחוריך, אנחנו שמחים כמובן שגם אתה הגעת. אוקיי, אז אנחנו מיד נתחיל. לכל אחד מכם יהיה את הזמן שלו 90 שניות ראשונות להציג את עמדתו לצופים בבית, ואתם בבית, התפקיד הכי חשוב נמצא בידיים שלכם. כנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, הצביעו והשפיעו ותגידו מלדעתכם צודק, האם צריך לסייע ללבנון או שלא צריך. תמיר, בוא נתחיל איתך, נחזור אליך, 90 שניות ראשונות לצופים בבית להסביר את עמדתך, בבקשה. אז באמת נראה לי שכדי שנתחיל בעובדות. מדינת לבנון, מדינה כושלת במשך עשרות שנים האחרונות, והאירוע הטראומטי האחרון שקרה להם, באמת הוריד אותם לקרשים, יחיים להשתמש בדימוי מתחום האגרוף. ומדינת ישראל צריכה להחליט האם היא תומכת באזרחי לבנון, או שהיא לא תומכת, או שהיא בעצם רוצה שהמצב שם יחריף. ונראה לי שהכל פה מסתכם בעצם בשאלה, האם שלום כלכלי, האם בעצם מצב כלכלי טוב מביא לסגסוג ולשלום, או מצב כלכלי טוב של מי ששונא אותך מביא לזה שיהיה לו יותר משאבים והוא יוכל לתקוף אותך ולהחריב אותך או לגרום נזק אצלך בבית. ואני מאמין שמדינות צריכות לפעול על פי האינטרסים שלהם, ואם אנחנו רוצים שיהיה לנו שלום או לפחות מצב של היעדר מלחמה מול לבנון, אנחנו צריכים לתמרץ אותם שיהיה להם כדאי להיות חברה שלנו. אם יהיה למדינת לבנון כדאי להיות קרובה אלינו ולשתף אותנו פעולה, הם ישתפו פעולה. אבל אם גם במצב שבו הם נלחמים נגדנו, גם אז אנחנו עוזרים להם ותומכים בהם, קצת כמו ילד הקפות בכיתה, שגם אחרי שמישהו נותן לו קפה, הוא בא ושולח לו איזה מכתב התנצלות, סליחה שהרגזתי אותך שנתת לי קפה. מדינת ישראל צריכה להתנהג כמו כל מדינה נורמלית, וכל מדינה נורמלית, כשיש לה אויב, היא לא מסייעת לאויב. היא להפך, היא אפילו מזיקה לו. עכשיו, אם בוא נגיד שבסופו של דבר יש שם אזרחים מאחורי התמונה, וזה לא רק מדינות, יש במדינת ישראל הרבה מאוד כלים
שהם תת-מדינתיים, כמו מוסד וכאלה, בשביל לעזור לאזרחים. תביא אותם זמנך, תודה רבה, אנחנו מיד נשוב אליך. אבי, אני ראיתי שתוך כדי שתמיר דיבר פה, אתה עינדת בראשך, מאוד לא הסכמת עם הדברים שלו, אז בוא גם אתה, 90 שניות, תסביר קודם כל מה אתה חושב. קודם כל אני חייב להגיד שהוא ירד מלהנחתה, כי אנחנו מדברים על אזרחי לבנון, לא מדברים על המנהיגים, או לצערי הם לא כל כך המנהיגים כמו שליטים. זו הבעיה העיקרית שלנו. אני אומר, אנחנו צריכים קודם כל להיות אנושיים. להיות אנושיים ולעזור לכל מי שנכנס לצרה, ולא משנה אם זה בתאילנד, או בסין, או בטורקיה שעזרנו. בטח ובטח לשכנינו מעבר לפינה בלבנון. מה גם שכמו שאמרת, אנחנו יכולים אמנם להגיד אלה מדינת אויב, אבל הם לא תמיד היו מדינת אויב. אנחנו יכולים להיות, יש לנו המון דברים משותפים. אני סתם לצורך הדוגמה, כיוון שאני בין השאר גם יצרן דגלים, אני רוצה להראות לכם כמה דברים שהם די קרובים אלינו. הדגל שלהם יש בו גם שתי פסים, אבל הפסים שלהם הם אדומים, שזה לסמן את כל ההקרבה והקורבנות שהיו שם. ביניהם יש פס לבן, שזה מסמל את התואר, ויש שם הרבה אנשים שהם באמת תוארים. והארז, ארז הלבנון, הוא נזכר כבר בתנ"ך. ארז הלבנון שמסמל את הסגנון ואת הפריחה ואת ההצלחה ושיתופי הפעולה. כך שעזרת לי די הרבה בפתיחה שלך, כי הפתיחה שלך למעשה לימדה אותי איך אנשים לפעמים חושבים, ואני חייב להגיד, וכרגע כאן לא בכובע שלי של יצרן גולים. תם זמנך, תם זמנך, אבי, אבל אתה יודע מה, אני ממש אמשיך עם מה שאמרת, הראית פה מקודם, הצגת את דגל לבנון ממש כאן על הפודיום שלך, אתה יודע, הדגל הזה בשביל אנשים רבים, ישראלים רבים, הוא ממש סדין אדום. אנחנו ראינו מה קרה בשבוע שעבר בתל אביב, שלמעשה הציגו והקרינו את דגל לבנון על בניין העירייה, ואנשים ממש, זה פגע, אתה יודע, ברגשותם. אני חושב שזה בא יותר מחוסר ידיעה מסוים, כי החיזבאללה זה דבר אחד, וחלק מהמנהיגים, סליחה, אני לא הייתי קורא להם מנהיגים, הם שליטים, הם לא מנהיגים. מבחינתי מנהיג הוא אחד שלוקח אחריו את העם. לצערנו, בכל העולם אין לנו היום מנהיגים. אין לנו מנהיגים כבר כמו שהיו בעבר קנדי בארצות הברית, או בן גוריון בארץ, או בגין, או יש לנו שליטים או פוליטיקאים. לצערי, מה שקורה שם היום, העם נשלט על ידי אנשים שלא תמיד רואים את טובת העם. ולא נעשה כרגע הגבלות. זאת אומרת, צריך להפריד, אם אני מקצר או מתמצת את מה שאת אומרת, צריך להפריד בין העם, שבחלקו הוא באמת אולי אפילו היית אומר שוחר שלום, או לא מזיק. לא רק זה, אני יכול להגיד לך... ולעומת זאת יש את ההנהגה האכזרית. אני יכול להגיד לך ברמה האישית. כן. יש לי שתי ידידים, אני עובד איתם, אני מתעסק בתחום הדיוטי פרי, והם הדיוטי פרי של ביירות, שיותר מפעם אחת בפגישות, בכנסים בינלאומיים, בכאן שיש לנו בצרפת, אמרו, למה אנחנו נלחמים אחד בשני? מה הטעם? אנחנו כל כך קרובים אחד לשני בדעות, מה הטעם? הבנתי, אבי, אז אני רוצה לתת לכם עכשיו להמשיך ולדבר על הסוגיה. תמיר, אני רוצה שאתה תגיב על מה שאמר הרגע אבי, ומיד לפני כן אני רק רוצה להגיד לכם בבית שאני מחכה ומצפה לתגובות שלכם, להצבעות שלכם, אנחנו רוצים לדעת מה אתם חושבים. תמשיכו ותגיבו לנו מה אתם חושבים לגבי הסוגיה של סיוע ללבנון, מה אתם חושבים על מה שקרה בעיריית תל אביב, צריך לסייע ללבנון, לא לסייע ללבנון, מדינת אויב, אולי אנחנו צריכים ללכת לפני משורת הדין, מה דעתכם? אבל רבותיי, הבמה עכשיו שלכם, בבקשה. אז בוא נגיד ככה, יש שתי אפשרויות להסתכל על הסוגיה הזאת. או שאנחנו בעצם מסתכלים כאנשים מול אנשים, ואנשים מול אנשים, איזה קטע הומניטרי, קטע שבו אנחנו בעצם רוצים לבוא ולהטיב עם האדם שנברא בצלם, זה גם קשור מאוד לערכים של התורה וכו' וכו'. גם במצב הזה, כרגע מדינת ישראל נמצאת במשבר כלכלי, אולי הגדול בימי המדינה. במצב כזה, אני אעזור קודם כל לעניי עירי שהם קודמים. המוסר היהודי מצווה עלינו לבוא ולעזור למי שקרוב אלינו. אבל אם נגיד שזה מדינה מול מדינה, המדינה הזאת הראתה לאורך כמעט כל ההיסטוריה שלה, לפחות ב-30-40 שנים האחרונות, שהיא מדינת אויב. הקואליציה שלה היא קואליציה של חיזבאללה. ראש הממשלה הוא נאמן של חיזבאללה. למה שאני יבוא ואתמוך בקואליציה שכזאת, בהנהגה שכזאת של מדינת אויב, שרוצה לראות אותי עם דם על הרצפה? קודם כל, אתה נגעת באמת בנקודה הכי חשובה. איפה אנחנו מסתכלים? על השליטים שמה או על העם?
כבר נתתי שתי דוגמאות של אנשים שאני מכיר אישית, שלא רואים בנו אויבים. אני מכיר גם את הקולגה שלי, שלצערי, הרצק שלו נפגש שם, שמייצר דגלים, שקונה מאיתנו איזשהו פטנט שלנו, של מדינת ישראל, של חברתי, והוא לא פעם אמר, למה אני צריך לסרוח את הסחורה לקפריסין, מקפריסין אליו ללבנון, למה לא... אבל הרבה פעמים אליטות כלכליות הן חברות מאוד טובות. הרבה פעמים אליטות כלכליות כמוך, זה כמו החבר שלך, הם חברים קרובים. סליחה, קודם כל אני לא אליטה, וגם בדת שלנו אנחנו תמיד מצווים לעזור לחלש, ובינינו ועצמנו אנחנו יכולים לעזור גם לחלשים פה וגם לחלשים שם. יש לנו מספיק משאבים לתת להם, לצורך הדוגמה, אני אתן לך את הדוגמה הכי טובה. אני בין השאר סגן יו"ר לשכת המגשרים. אני פניתי, אני במקרה רק מגשר עסקי ופוליטי. פניתי לכל חבריי בלשכה, מגשרים טיפוליים, וביקשתי מהם לצאת במשלחת לקפריסין, לשם יהיו מספר לא קטן של קפריסאים שנפגעו, הם נפגעי אלם שם. ולשמחתי, הרבה מאוד מלשכת המגשרים, מגשרים טיפוליים, הולכים לצאת בראשות יו"ר הלשכה, דוקטור ירון נאורי מאיר, הולכים לצאת בקרוב לקפריסין, בכדי לטפל במסכנים האלה שיש שם. אבל יש לי שאלה, איזה מסר זה משדר שאתה עוזר לאויב שלך במקום לעזור לאוהב שלך? סליחה. האם זה מוסרי לעזור לאויב? לא, קודם כל אני לא קורא להם אויב לעם, אחד. שתיים, אני מדבר קודם כל על לעזור למסכן, לעזור לחלש. זה שהוא היום נמצא במדינה שברובה לא אוהבת, סליחה, לא ברובה לא אוהבת אותנו. לפחות 50 הנה, אחוז... הנה, אמרת את זה בעצמך. לא, תראה, אם אתה עוקב אחרי החדשות, אז מיום ליום הולכים ומתגברים הקולות בלבנון, הם גם מתים להוקיע מתוכם את החיזבאללה ולוקיע מתוכם את השלטון. אז למה לא רואים את זה בקלפי? למה בקלפי? למה בבחירות דמוקרטיות? למה המדינה הזאת, תראה, בינינו, המדינה הזאת נוצרה על ידי צרפת ואנגליה, היא מדינה שמורכבת משבטים שבטים שמסוכסכים בינם לבין עצמם. המדינה הזאת כנראה לעולם לא תצליח להיות מדינה משגשגת. כי הם לא מסתדרים בינם לבין עצמם. אז למה שהם יסתדרו איתנו? אני לא מסכים איתך, כי ההשפעה הכי חזקה שם הייתה כשנגמר המנדט הצרפתי בלבנון. אבל הצרפתים השאירו שם תרבות לתפארת. גם הם כמהים להגיע חזרה למצב שביירות תהיה פריז של המזרח התיכון. אבל יש להם את האפשרות לעשות את זה. כל האנשים החזקים מהגרים מלבנון החוצה, כל מי שיש לו קצת שכל שלילי, בראש, שלילי, מבין שלילי, שצריך ללכת משם. שלילי, אני סיפרתי לך בסמולטוק בינינו, על חבר שלי מתוך השוק הדיוטי פרי, שאיכשהו סיים את תפקידו בצרפת, הוא חזר ללבנון. אין הגירה של נוצרים מחוץ ללבנון, כמו שיש הגירה של נוצרים מחוץ לבית לחם. אנחנו יודעים, העולם המוסלמי לא טולרנטי כלפי נוצרים ולא כלפי יהודים. אבל זו הטעות הגדולה. לבנון לא מורכבת רק ממוסלמים. המרונים כל השנים הופלו לרעה. אתה צודק, יש שם... וניסינו לעזור להם במלחמת לבנון הראשונה ולעלות מישהו משלהם, וכמובן הוא נרצח. ונכשלנו. נכון, נכשלנו. אבל אתה יודע מה? רק בגלל הבגידה שלנו בצדל, אנחנו צריכים עכשיו לעשות את המירב, רבותיי, לצערי הרב, לצערי הרב, זה דיון מאוד מאוד סוער ומאוד מאוד חשוב, אבל לצערי כמעט ותם לנו הזמן. אני אפנה לכל אחד מכם שאלה לסיום, ומיד לאחר זה אני אתן לכם גם חצי דקה לסכם את דבריו. אני רוצה לחזור אליך, אבי. אולי בכל זאת אתה מסוגל להבין למה זה כל כך מרתיע כל כך הרבה ישראלים לסייע למדינת לבנון. בכל זאת מדובר על מדינת אויב. אתה יודע, אנחנו מציינים בחודשים הללו ובשבועות הללו. לא, אני לא מסכים איתך, אתה כל הזמן אומר מדינת אויב, מדינת אויב. אבל בכל זאת אני רוצה לומר לך, אנחנו מציינים בשבועות האחרונים ממש, אתה יודע, את יום השנה למלחמת לבנון השנייה, ואנחנו כולנו יודעים... אבל מי שנלחם לנו שם בעיקר זה החיזבאללה, ואותם הם רוצים להוקיע, אתם רוצים להקים מתוכם. נהפוך הוא. לפי מה שאמר חברי כאן, ייתכן מאוד שאם אנחנו נעזור להם להוציא מתוכם, להקים מתוכם את החיזבאללה, יהיה לנו שכנים הרבה יותר טובים. הבנתי אותך אבי, אז מיד אני אתן לך גם לסכם את דבריך. תמיר, אולי בכל זאת אתה מבין על מה מדבר כאן אבי, אנחנו בכל זאת העם היהודי, אתה יודע, יש לנו ערכים שאנחנו צריכים לממש, רחמנות, ואתה יודע, כולנו מכירים את את התיאורים של אברהם אבינו, גם על סדום ועמורה, אפילו שלפני שהיא נחרבה, הוא ממש נורא רצה להציל אותם. אולי בכל זאת, לפני משורת הדין, אנחנו צריכים לסייע להם. אז באמת יש פסוק שמפרשים אותו בצורה מזל הנכונה בתוך התורה, בנפול אויבך, אל תשמח.
מה זה אויבך? אויבך זה אויב יחיד. כלומר, אם אנחנו באמת מסתכלים על אדם אחר בתור אדם יחיד, אז אם הוא נופל, אסור לך לסמוך. אבל אם אויבך, כלומר אויבך בלשון רבים, וזה עם שנופל, דווקא אז מצווה עליך לסמוך. כמו שבשירת הים, כשעם ישראל עבר בים והמצרים טבעו, אז שרנו את שירת הים ומאוד שמחנו. כשאויב שלנו נופל, זה הזמן לסמוך. זה הזמן ממש להתרגש שבמקום שזה יתפוצץ באמצע תל אביב או באמצע ירושלים חלילה ויהרוג רבים וטובים שלנו, זה נעשה שם. הבנתי אותך, תמיר, זמננו כמעט תם, אני מיד אשוב אליך. אתם בבית, יש לכם ממש דקה אחרונה להצביע, להשפיע ולכתוב לנו בתגובות מה אתם חושבים לגבי הסוגיה הזו של סיוע ללבנון. אני אתן לכל אחד מכם עכשיו 30 שניות לסכם את עצמו. אבי, נתחיל איתך. 30 שניות לצופים בבית, בבקשה. אני חושב שהעם בישראל חייב להתחבר דווקא לצד האנושי שלו. אנחנו חייבים כל הזמן לזכור שמי שעומד מולנו זה אנשים, ואני לא מסכים עם זה שכשאויבינו הרבים נופלים אנחנו צריכים לשמוח. זה שמחה להרג, יש דעות לפה ויש דעות לפה. אני לא חושב שאנחנו, ואני בתור בן אדם לאומי, יכול להגיד את זה בנפש חפצה ובתואר לב. תודה רבה לך, אבי, באמת שתם זמנך, אני מתנצל. לא אמרתי מה אני רוצה להגיד, אבל בסדר. בסדר, אני מתנצל, זה הפורמט. תמיר, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות, לצופים בבית, בבקשה. אני ממש מסכים עם אבי. אנחנו צריכים להיות אנושיים וצריכים להיות מוסריים. והשאלה האם המוסר שלנו והאנושיות שלנו אומרת שאנחנו צריכים לאהוב יותר את הבן שלנו, את האחים שלנו, את העם שלנו, יותר מאשר העם האחר. בסופו של דבר מדובר פה בתמריצים. אם אנחנו נותנים לאויב שלנו תמריץ להתנהג אלינו בצורה שתשפוך את הדם שלנו, אנחנו נראה יותר מהדם של העם היקר שלנו נשפך, ואנחנו בסופו של דבר זה מה שאנחנו רוצים, לבוא ולהגיע לידי מצב של שלום במזרח התיכון שמונע מאינטרסים. תודה רבה לך, תודה לך אבי שהייתם איתנו, דיון באמת מאוד חשוב, אני בטוח שהוא מעורר סערה בעוד הרבה מאוד קהלים אחרים. אנחנו סיימנו את העימות השני להיום, מיד אחרי הפסקה קצרה אנחנו שוב אליכם מהעימות השלישי, עימות מאוד מעניין, סוגיה מאוד ירושלמית. לגבי הצביון של השכונות המעורבות בירושלים, אתם יודעים, חרדים, חילונים וכולי, אבל ניתן לכם טיפה לחכות, הפסקה קצרה ומיד חוזרים. חזרתם אלינו תוכנית העימות, אנחנו כאן בגן הפעמון בירושלים עם העימות השלישי והאחרון שלנו להיום, סוגיה מאוד ירושלמית, צביון בשכונות המעורבות בירושלים. כפי שאתם יודעים, ירושלים היא עיר מעורבת, יש שכונות חרדיות, שכונות חילוניות ואת מה שבאמצע. השכונות המעורבות והצביון שלהם, גנים חרדיים, כוללים, ישיבות, סגירת כבישים, משהו שמאוד מאוד שנוי במחלוקת. הבאנו איתנו שני חברים תושבי העיר שספרו לנו טיפה מה דעתם בנושא. בואו נכיר אותם טיפה. מה נשמע בצלאל? בסדר, ברוך השם. בוא... מה שלומך שי, אתה אמרת שזו סוגיה מאוד ירושלמית. נכון, סוגיה ירושלמית. זה לא רק סוגיה מאוד ירושלמית, זו סוגיה שהיא א' מאוד ישראלית, דמוקרטית, והיא הסוגיות הירושלמיות, אנחנו מתעסקים בהן לא כי הן רק ירושלמיות, כי הן צופות פני עתיד, את כל הצרות של כל מדינת ישראל. האמת שאתה באמת צודק, אהבתי את התיקון שלך, אבל בוא קודם כל נכיר אותך. בוא תספר טיפה מאיפה אתה מגיע אלינו, מי אתה, מה אתה. אני בצלאל שטאובר, גדלתי כאן בירושלים בשכונת בית וגן, שכונה שהייתה שכונה רלוונטית לנושא הזה, די מעורבת. אוקיי. ועם השנים, תהליכים קרו בה, ובשכונה היום גרים פחות או יותר רק אנשים חרדים. בגיל... היום היא מאוד מאוד נוגעת לסוגיה הזאת בגלל קרבתה לשכונת קריית יובל. בגיל למדתי בישיבה קטנה בשכונת בית וגן. אתה בעצם משרת את מה שהצד השני תכף יגיד, הבחור השני שלנו כאן, אתה אומר שכונה מעורבת והופ, הפכה להיות שכונה חרדית. את רון לא צריך שרת, הוא יודע מה שהוא רוצה להגיד. אבל קרו, יש הרבה דברים שקורים בעיר הזאת, יש דברים שאני אהבתי ורון לא אהב, יש דברים ש... הבנתי, אתה יודע מה, אז בוא שנייה נחכה, שלא תשפוך את כל הטיעונים בבת אחת. יש שום בעיה, אתה רוצה את המסלול, שאלת את זה. מסלול בקטנה, בקטנה. בקטנה, אז אמרתי, חינוך חרדי, בעשור האחרון לומד בישיבת מיר בירושלים, ובתקופה האחרונה פועל הרבה מאוד ביחסי החרדים וחילונים בירושלים, כשאחד מהדברים המרכזיים שאני עושה, זה להוביל את מועצת ההסכמות הירושלמית של פלוגתא והקונגרס הישראלי, יחד עם רון. הבנתי, אוקיי. אז אתה יודע מה, אני אשאל, אני חושב, את רון לגבי הסיפור הזה של פלוגתא, מיזם באמת נהדר. רון, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור, אז בוא קודם כל גם אתה תספר טיפה מי אתה, מאיפה אתה מגיע, מה הרקע שלך. נכון, אז רון לרמן, גם יליד ירושלים, גר פה כל חיי. נולדתי וגדלתי עד היום בעצם בשכונת בית הכרם, השכונה החילונית של ירושלים. השתחררתי לפני שנתיים וחצי משירות קבע בחיל הים גם כן, בצוללות, ואני כשחזרתי לירושלים, שזה גם היה לי מאוד ברור, ראיתי שהסוגיה של צביון
בכללי של כל ירושלים, וגם צביון השכונות מאוד מאוד בוערת. בצלל וגם מי שמעליו, דניאל, שמנהל את פלוגתא, הציעו לי להצטרף כמישהו שיביא את הקול החילוני, וביחד בעצם יצרנו מועצה שמכילה 25 חבר'ה, חצי חילונים, חצי חרדים, וגם דתיים לאומיים שבאמצע, מה שנקרא, ואנחנו ממש כמו הדיבייטים שאתם עושים בתוכנית, מנהלים ויכוחים כל הזמן על הדברים שבוערים לנו, ובסופו של דבר מסכימים גם אם לא מסכימים. הבנתי. אז הגוף הזה, פלוגתא, בעצם נועד לגשר על המחלוקות בין חרדים וחילונים בעיר, אם אני מבין נכון. אני אגיד, הוא נועד ללבן את הוויכוחים. אנחנו לא תמיד מגשרים על מחלוקות, יש הרבה דברים שלא מסכים עליהם. גם אני ובצלאל על צביון השכונות לא מסכימים. לכל אחד מאיתנו דעה שונה לחלוטין. אני בעד שמירה על סטטוס קוו של צביון שכונות, ובצלאל אומר, צריך לפתור איפה שיש צרכים לחרדים קודם כל. הבנתי, אז אתה יודע מה, כדי שלא נגזול יותר מדי מזמנכם וזמן הצופים, בואו נתחיל ממש עם הטיעונים שלכם. אני רוצה לתת לך 90 שניות ראשונות לפנות לצופים בבית ולהסביר קודם כל מה עמדתך בנוגע לסוגיה של שכונות המעורבות, ואתם בבית, אתם יכולים כבר להתחיל להצביע, להשפיע, כמובן באתר ובאפליקציה. אל תעזבו אותנו, תמשיכו ותצביעו ותגיבו לנו. אז רון, בבקשה. תודה רבה. אז שלום לצופים בבית, תודה רבה שאתם איתנו כאן בתוכנית. אני רוצה להגיד שהבעיה של צביון השכונות, אסור שהיא תהיה מקום למחלוקת בין החרדים לחילונים, ומקום בינינו, בין האחים, גם בינים ובין בצלל, לריב. העירייה היא זאת שצריכה להשכיל ולא להביא אותנו למצבים בהם יש ריב על גן ילדים מסוים או על אזור מסוים. יש גם דוגמאות כמו מתחם ורבורג בקריית יובל, שבו הובטח לחילונים שיבנה מוסד תרבות, אבל עירייה היום עם מועצה שהיא עם רוב חרדי מעדיפה לשמור כרגע לא לבנות שמה, כדי שבעתיד אולי לבנות שמה משהו שיתאים יותר לחרדים. אני חושב שאם העירייה הייתה משכילה פשוט לבוא ולתכנן 10 שנים קדימה, להגיד כמה תושבים יחיו פה, כמה ילדים יהיו פה, איזה מוסדות הם יצטרכו, ובאופן שקוף לשתף את הציבור מה ייבנה פה, לא היינו מגיעים למצב שיש בו הפרד ומשול בעצם בין חרדים לחילונים, ונוח לחברי המועצה ולאנשים אחרים בפוליטיקה שאנחנו רבים בינינו ומאשימים אחד את השני. הבנתי אותך רון, אז נהדר, אנחנו תכף נשוב אליך, אני רוצה גם לתת לך בצלאל את הזמן שלך. בוא, 90 שניות גם אתה לצופים בבית, להסביר מה עמדתך בנוגע לשכונות המעורבות. אז גם שלום לכם, אני חושב ככה, הנושא של השכונות המעורבות, אנחנו מתייחסים אליו בצורה, לצערי, כרגע השיח הוא רחוק מאוד מדמוקרטי, אבל אני רוצה רגע לפני החוק ולפני הכללים ולפני הפוליטיקה של המועצה הדתית. לא מבין, כשאני גדלתי סיפרו לי שבמאה שערים יש אנשים סגורים שחוששים לתרבות שלהם, שפוחדים מהשפעות זרות. חשבתי שאנשים חילונים או אנשים ישראלים, פלורליסטים, יכולים לקבל את השכנים שלהם כמו שהם. פתאום אני רואה, וואו, קריאת יובל, אנשים פוחדים שיבואו וישנו להם את השכונה. זה משפטים שאני, זה צליל של מאה שערים, זה לא צליל של, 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 של שכונה רגילה. שכונה נורמלית, מי גר בה? מי שקונה בדירה. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, אנחנו לא חיים בסין, אנחנו לא חיים בשום מקום אחר. כל מי שיש לו את הסכום, מי שרוצה לקנות את הדירה שלי, שישכנע אותי לקנות אותה, הוא יקבל אותה. אני לא אבדוק במה הוא עובד, לא אבדוק איזה אמונות יש לו, לא אבדוק למי הוא נוסע, לא, מה זה קשור אליי בכלל? אחרי שהתושבים, האזרחים, בוחרים לעצמם את המקום המגורים שלהם על פי רצונם האישי, זאת אומרת, כשאני או החברים שלי קונים דירות בקריית יובל, הם לא באים לשם כדי להפוך את השכונה לחרדית, או כדי להפוך את השכונה לחילונית, או כדי להשפיע על מישהו, הם באים שם כי הם רוצים לגור שם, עם המתווה הנוכחי של השכונה. אחרי שהדבר הזה קורה, מגיע להם, על פי כל זכות הגיונית, שירותים שהעירייה מספקת לאזרחים. תם זמנך ל-90 שניות. רגע, רגע, אנחנו מיד נשוב אליך. כמו כל אזרח. בסדר גמור. אז אחרי שהתחלתם וכל אחד מכם התעלו את הפתיחה שלו, ואתם בבית, כבר נכנסתם לאתר ולאפליקציה, וכבר קצת שמעתם כל אחד מהמתמודדים מה יש לו לומר. אני רוצה לחזור אליך, רון. מה הבעיה בעצם? שמעת מה אומר פה בצלאל? בשביל מה אתה צריך עכשיו להתעסק עם העירייה? כל תושב, יש לו את החופש לבחור איפה הוא רוצה לגור, שיבחר איזה דירה הוא רוצה, שיקנה אותה, מה אתה רוצה שהעירייה תתערב? אני מסכים בצהל לדבר הזה, וגם איתך, אני חושב שנכון, לכל אחד יש את הזכות לבחור איפה הוא יגור, אסור לפגוע בזכות הזאת בשום צורה, כל מקום שיש קבלנים שאומרים, אני לא מוכר לציבור הזה או לציבור הזה, זה גם עבירה על החוק, פשוט מאוד. אני חושב שמהצד השני, אחרי ש...
אנשים קונים דירות, וברוב המקרים זה גם קורה בגלל מצוקת דיור, ששוב אמרתי, כאן נכנסת אחראית לתמונה, עיריית ירושלים, שלא מתכננת מספיק דירות, לא בונה מספיק, ואז תושבים מבית וגן עוברים לקריית יובל, בין היתר בגלל שמחירי הדיור בבית וגן קופצים ברגע שלא בונים להם, אחרי שהם עוברים, וכמו שאמרתי, זכותם המלאה לקנות דירה איפה שהם רוצים, מגיע העניין של המבני ציבור, שעליו הוויכוח הכי גדול תמיד, יש בונים גן ילדים חדש, הציבור החדש, החרדי החדש שנכנס לשכונה אומר, אני רוצה את זה לילדים שלי, שהגיעו איתי עכשיו לשכונה, והציבור, שגם הציבור החילוני והדתי-לאומי, שגם הוא גדל, אמנם בקצב יותר קטן, פתאום אומרים לו, לא בהכרח הגן הזה ילך אליך, יש לנו ממש סוגיה עכשיו, גן ברמת שרת, שמגן שהוא היה ממלכתי דתי, הופך לגן חב"ד בעקבות שינוי דמוגרפי בתוך השכונה. אז הטענה שלך, אם אני אוכל אולי לרדת קצת יותר לסוף דעתך, זה שהעירייה משנה את מוסדות הציבור, את הגנים, את בתי הספר, וגם אולי יותר בתי כנסת וכוללים וכולי, בשכונות שבהם נכנסים אליהם חרדים, ואתה אומר, אין לי בעיה שיכנסו חרדים ויגורו איפה שהם רוצים, אבל שהעירייה לא תשנה את הצביון עצמו של השכונה ואת מבנה הציבור. אני, נכון, אני אגיד, זה בעצם אפקט דומינו. ברגע שעוברים כמה משפחות לשכונה שהיא מעורבת, או שכונה שהיא אפילו ברובה חילונית ודתית לאומית, לעירייה יש תמיד את התירוץ להגיד, אנחנו נותנים להם, כי מבחינה מספרית הם יותר, כשהעירייה לא שקופה, לא מראה לנו כמה ילדים יש מאיזה ציבור, אלא אומרת, תסמכו עלינו, המספרים אצלנו, אנחנו יודעים מה אנחנו אומרים, ולכן אנחנו מקצים להם גנים, אנחנו מקצים להם מקום לכולל, והדבר הזה יוצר חיכוך שאני חושב שמראש לא היה צריך להיווצר. הבנתי אותך רון, אז הנקודה שלך הובנה, ואני רוצה לתת לך בצלאל להגיב, אבל כשאני אתן לך להגיב, אני אעזוב אתכם כמו שאנחנו תמיד עושים, ואני לא אפריע לכם ככה באמצע, היו לכם כמה דקות לדבר ביניכם, אתם בבית, יש לכם את התפקיד הכי חשוב. עם מי אתם מסכימים? מה דעתכם לגבי השכונות המעורבות בירושלים ולגבי הצביון שלהם? תכתבו לנו, תגיבו, תצביעו ותשפיעו, אנחנו מחכים לתגובות שלכם. אז רבותיי, יש לכם עכשיו מספר דקות לדון ביניכם, בבקשה. אני, עם כל הביקורת שלך על העירייה, מסכים. אני דורש שקיפות. אני חושב שהעירייה, או לא יודע אם אתה אמרת את זה או לא אמרת את זה, אני חושב שהעירייה צריכה, היא גוף שמספק שירותים. היא נמצאת פה על כל המשאבים שלה, ועיריית ירושלים זה גוף עתיר משאבים, רק כדי לספק לנו שירותים. היא פחות נמצאת שם כדי לעצב את האופי ואת הסגנון של השכונות. עירייה שלא מספקת נתונים שקופים, לא בסדר. עירייה ש... אבל צריך לשים לב, אם ברמת שרת, ונאמר, כן, לכאורה הדברים הם ככה, אין ריבוי גדול של ילדים לא חרדים, ויש ריבוי גדול של ילדים חרדים, כי התווספו תושבים לשכונה, כי כל מיני סיבות. אין שום סיבה שהילדים האלה לא יקבלו גן כמו כל ילד אחר. המדיניות שהעירייה הפעילה פה בשנים הראשונות בתחילת הסיפור, לדעתי, מדיניות שגויה, מדיניות שכרגע הורסת את שכונת בית וגן פיזית, פשוט הורסת את השכונה, כי לקחו מבני ציבור בשכונת בית וגן, לטובת 700 תלמידים שמגיעים מקריית יובל כל יום, פוקקים את כל שכונת בית וגן, כדי שבגלל שילדי קריית יובל מגיעים לשכונת בית וגן, ילדי קריית יובל סובלים, כי הם צריכים לנסוע כל יום. ההורים של הילדים האלה סובלים, כי הם צריכים להסיע את הילדים שלהם כל יום. זמן עבודה, זמן לימוד, כן? כולל גם זמן חשוב. ואנשי בית וגן סובלים, שהשכונה שלהם פקוקה פעמיים בשעות הבוקר ובשעות הערב. פשוט שכונת בית וגן הפכה להיות שכונה פחות אטרקטיבית, בגלל המדיניות הזו של העירייה. איפה השכל הישר? יש ילד שנולד לו, נולד בשכונת קריית יובל, תבנה לו גן ילדים. תסתכל קדימה, תבנה לו גן ילדים. יש איזשהו, אני יודע מה, כרגע הסוגיה ברמת שרת, א', מדובר על אזור מאוד מסוים ברמת שרת, שהוא באמת עוטף בית וגן. כרגע מי שקונה שם דירות, אלה אנשים חרדים. והעירייה צריכה לתכונן עכשיו, לספק להם שירותים בעוד 4 שנים, כדי שהילדים שלהם יהיה להם מקום טוב לגור בו, ומקום טוב ללמוד בו. תראה, בשקט אני אגיד לך, בלי שאף אחד שומע פה, רק שנינו, יש קצת, אבל אולי אפילו קצת הרבה חוסר מקצועיות בצורה, איך שהשיח מתנהל היום בירושלים. זאת אומרת, זה לא רק בגלל שרוצים לשמור, יש פה איזה קמצוץ של קצת שנאה, קצת חוסר פרגון, קצת... לא לגמרי ככה חלק שאנחנו נותנים. בוא נגיד ככה, אם זה היה שם, אתה יודע, אני לא אוהב את הטיעון הזה, אבל אם זה היה בצד השני, ערבים או אתיופים, או, זה לא היה הכי מתקבל לכל אוזן להגיד, הילדים האלה לא מגיע להם גן, הילדים האלה זה, הם באים לשנות. הם גדלים פה, מגיע לנו כעירייה נורמלית, דמוקרטית, לספק שירותים לתושבים האלה,
זה לא צורה להגיד שהם לא צריכים לגור פה, הם משנים את השכונה, באים כמה אנשים לשכונת קריית יובל, באים כמה אנשים לרמת שרת, תסתכל על קריית יובל, שומו שמיים, מה שהבטיחו שיקרה שם, כמה, איזה חורבן שיהיה שם. אנחנו רק בהתחלה של תהליך. קריית יובל למעלה מעשור. מ-10% חרדים, גדלנו ל-20% חרדים. קריית יובל שכונה של למעלה מעשור, כבר מאיימים עלינו שיהיה שם חורבן וייצא שם עשן וקצף. גרים שם למעלה מ-800 ילדים חרדים, זה אומר כמה עשרות, מאות משפחות. לא קרה כלום, הכבישים פתוחים, המקולות עובדות, הברים חברים, חברים, לצערי, תם הזמן לעימות הישיר ביניכם, אני יודע שזה נראה מאוד קצר, שמעתי את הטיעונים שלכם, בעיקר אותך בצלאל, ואני רוצה אולי... אשמח לענות לו על הטיעונים האלה. אז אני אתן לך מיד את רשות הדיבור, לצערנו הרב באמת אין כל כך הרבה זמן, אבל אתם בבית, מי משכנע אתכם עד עכשיו? אנחנו רוצים לראות את התגובות שלכם, והתגובות שלכם נהדרות עד עכשיו, תמשיכו לכתוב לנו. אני רוצה אבל אולי בכל זאת לשאול אותך בצלאל, לפני שאני מעביר לך רון את זכות הדיבור, אתה לא מבין אולי, או שאתה אולי כן מבין בכל זאת, למה הקהל או האוכלוסייה החילונית בעיר ירושלים ובכלל מרגישה קצת מאוימת מהשינוי הזה של הצוויון באזורים שבהם בעיניהם זה אזורים של, אתה יודע, יש להם זכויות פרט, הם יכולים לנסוע בשבת ויש להם את החינוך שהם מעוניינים בו. תראה, אני כמו כל אחד או אחר, וגם החרדים, ואני מבין גם את החילונים, לא אוהבים שמוזיזים לנו את הגבינה. יש איך שהשכונה הייתה, וכך אני רוצה שהיא תישאר. אבל מה אני יכול לעשות? לא אני לבד מנהל את העולם. אני לא רוצה שעסקים ייפתחו בשבת בעיר. אתה יודע איזה צמיחה של עסקים פתוחים בשבת יש פה בעיר הזאת? אני אומר את זה בשקט, בלי שחבל ידע, אני אומר את זה עם דמעה בעין. עצוב לי נורא. הבנתי אותך, אבל העיר משתנה, ניר ברקת, אני רוצה לתת, המעירייה משקיעה מיליונים. הבנתי, אוקיי, אז הנקודה שלך באמת ברורה. בלייצר תרבות, מה שהם קוראים צעירים, צעירה, מה שקוראים לזה. אני מיד אחזור אליך, אם שורו לסכם. הלב שלי נקרא, כל הזמן. נהדר, אז רון, אני אתן לך עכשיו להגיב, ומיד אחרי זה גם אני אתן לך לסכם. אז אני אתן בקצרה, אני אגיד, קריית יובל, ורמת שרת הן רק דוגמאות, זה משהו שקורה בעצם בכל השכונות בירושלים, גם בארמון הציב, בארנונה, גם פה לידינו בבקה וברחביה, גם בגבעה הצרפתית ובפסגת זאב. ברגע שהציבור החרדי מוכנס לתוך השכונות, ואני בכוונה אומר, ברגע שבגלל מדיניות, לא בכוונה תחילה של תושבים חרדים שבוחרים לגור שם, אלא בגלל מדיניות של העירייה, שבוחרת להקצות פרויקטים מסוימים ומבני ציבור מסוימים לרבנים שמקורבים פה ושם, אז היא פוגעת, ואנחנו דווקא רואים את זה, הרבה פגיעות, פגיעות שגורמות לזה שמוסדות שהיו אמורים להיפתח והיו אמורים להיפתח גם בשבת, כמו מוסד תרבות ורבורג, לא נפתחו וירדו מהפרק. ואני אומר שוב, הכל ייפטר אם יהיה תכנון קדימה, ובתכנון קדימה, משהו שגם הרבה פעמים לא בהכרח נעים לשמוע, אני חושב שנכון, שהקהילות יחיו מאוחדות, כל אחת בנפרד בשכונה שלה. אז אם התשובה הזו שלך, אני רוצה לתת לך עוד 30 שניות, אחרונות ממש בהחלט, לסכם את עצמך, אנחנו עכשיו נמדוד לך את הזמן, 30 שניות עם הטיעונים האחרונים שלך לצופים בבית, בבקשה. מעולה, אז מעבר לשכנוע הצופים בבית, אני רוצה להגיד משהו מאוד חשוב, קצת סוטה מהנושא, שאני חושב ש... חשוב להתווכח על הנושאים האלה. החרדים והחילונים לא נפגשים מספיק בשביל להתווכח. אחד מהדברים שאנחנו עושים בעצם בקונגרס ובפלוגתא, בתוכנית שעכשיו סיימנו של חצי שנה, זה להתווכח, כי ככל שאנחנו מתווכחים, גם אם אנחנו לא מסכימים, ואני בבצלאל נצא מפה, כשאנחנו לא מסכימים, אנחנו חברים, אנחנו לא שונאים. וזה הדבר הכי הכי חשוב. אני בעד תמיד. נהדר, רון, נהדר, וזו נימה באמת באמת חיובית. אני מודה לך בינתיים, בצלאל, אותו דבר, 30 שניות אחרונות בהחלט, אנחנו קצרים בזמן, בבקשה. אני אצטרף לסיכום של רון. אני חושב שלהתווכח זה חשוב, אבל צריך שיהיה לנו את הכלים איך להתווכח. אנחנו צריכים, ברגע שאנחנו מצליחים להתווכח פנים אל פנים, פעם, פעמיים ושלוש, אנחנו מפתחים את היכולת לנהל דיון. רק אם ננהל דיון, כמו שצריך, ברמה גבוהה, נוכל באמת לרדת לשורש הדברים, כי לרמוז על פוליטיקות ולרמוז על פגמים ולבקר ביקורת, כשאנחנו עושים את זה יחד, אנחנו אפקטיביים פי כמה בשיפור רמת החיים שלנו פה בעיר. תיפגשו, תדונו, תצאו לכם בפלוגתא, ויהיה לכם חיים טובים. אני חייב לומר שאני באמת מודה לשניכם, הדיון שלכם גם היה ממש נהדר, ובאופן כללי הגוף הזה פלוגתא בעיניי ממש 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 נהדר. וזהו, אנחנו סיימנו עוד תוכנית של העימות, אנחנו כאמור כאן בגן הפעמון בירושלים, ואנחנו תמיד רוצים להמשיך ולשמוע מכם עוד תגובות ועוד הצבעות, תמשיכו לכתוב לנו אולי איזה עוד סוגיות הייתם רוצים לשמוע, ובינתיים להתראות.